שלום רב. נושא הצמחונות או אומנות מאכלי בשר הוא עתיק יומין. הצמחונות כטרנד בריאותי מלווה אותנו כבר שנים, לצד ההתייחסות המוסרית שהולכת וצוברת תאוצה בשנים האחרונות. עם התפתחות התקשורת התפתחה אפשרות לראות בעיניים כיצד התעשייה הזאת נראית, מה שגרם לרבים מאוד לפקפק בכלל על כשרותו של הבשר. כאשר אנחנו מדברים על כשרות הלכתית, אנחנו מכוונים לשאלות של כשרות על סכין השחיטה ומצבה של הבהמה, אנחנו פחות מתכוונים לשאלות מוסריות שכרוכות בגידול וצריכה של בעלי חיים. אנחנו כאן היום כדי להאיר את הסוגיה הזאת ולבדוק האם הבשר שאנו אוכלים הוא בכלל כשר. איתי הרב שבתאי רפפורט, ראש בית המדרש, המכון הגבוה לתורה באוניברסיטת בר אילן, ולצידו רונן בר, עיתונאי ופעיל למען זכויות בעלי החיים. רונן, האם אתה יכול להסביר לי בקצרה מה הבעיה עם השניצל הטעים שלי? כל בעלי החיים שמגודלים היום בישראל בעצם במשקים חקלאיים מתועסים, עוברים התעללות מאוד מאוד קשה, עוברים עינויים מהרגע שבו הם נולדים ועד הרגע האחרון בעצם שבו הם נשחטים. אם אתה מדבר למשל על תרנגולות לבשר, אני רק אתן נתון אחד קטן בשביל לסבר את האוזן. 18 מיליון אפרוחים לא מגיעים בכלל לסכין השחיטה כל שנה כאן בישראל. הם מתים לפני זה מהגוף המעוות שלהם, שהוא מעוות לצורך התעשייה, לא לצורך התרנגולת עצמה. חלקם פשוט לא יכולים לזוז מרעב ומצמא, כי החזה שלהם כל כך גדול, כי ממה התעשייה מרוויחה את הכסף? מהחזה. אז האינטרס שלה לנפח את החזה כמה שיותר. הם מעוותים גנטית. לכן חלקם פשוט נתקעים במקום ולא יכולים לזוז, ומתים מרעב, מצמא, ממחלות לב. מדובר בבעלי חיים חולים ומסכנים, חלקם גוססים איכשהו, בגלל שגם מביאים להם המון תרופות ואנטיביוטיקה עד השחיטה, והחיים שלהם זה בעצם סבל. כל בן אדם שאוכל עופות צריך לדעת שזה לא רק שיש עופות שעברו ואפרוחים שעברו את כל הסבל הזה עד השחיטה, אלא על כל בן אדם בישראל בשנה אחת יש שני אפרוחים, שלא הגיעו בכלל לשחיטה, הם מתו לפני זה מכל התנאים הקשים האלה. גם בתור מישהו שבא ומדבר הרבה פעמים עם קהלים שונים שרובם אוכלי בשר, אני עוד לא מצאתי בן אדם אחד שהסתכל לי בעיניים ואמר, אתה יודע מה? מה שסיפרת לי עכשיו, התמונות האלה שהראית, אני תומך בזה. אני חושב שככה צריך לעשות. צריך לזרוק אפרוחים לבלנדר שרוצץ להם את הגולגולת. צריך לקחת אפרוח שרק נולד ממין נקבה ולחתוך לו את המקור בלהב מלובן בלי משקרי כאבים. זה מה שעושים לכל האפרוחות בתעשיית הביצים. הרב רפפורט, איך אנחנו אמורים להתייחס בכלל לסוגיה הזאת? כי מצד אחד התורה כן מאפשרת לנו לאכול ולצרוך בשר, זה עניין רגיל ומקובל. מצד שני, זאת המציאות שהגענו אליה. ראשית, אתה אמרת את מילת המפתח. קודם כל צריך להתייחס. אי אפשר לעצום את העיניים ולטטט את זה מתחת לשטיח ולקוות שמה שאני לא רואה לא קיים. מה שאני רואה קיים, ומה ש... גם בין אם אני רואה, בין אם אני לא רואה, זה חלק מהמציאות של החיים שלי. וככל שזה יותר דבר שאני אוכל אותו וצורך אותו ותלוי בו, כך עצימת העיניים היא יותר גרועה והיא יותר משחיתה. כיוון שזה לא תופעה שקורית באיזשהו מקום אחר שאני יכול להצדיק שהיא לא נוגעת לי. זה מה שאני אוכל, מזה אני חי. על פי תורות שונות בקבלה, זה נהפך להיות חלק ממני גם בהיבט הפסיכולוגי הרוחני. ולכן, קודם כל חייבים להתייחס, קודם כל חייבים לשאול את השאלות. כאשר שואלים את השאלות, אז אנשים בני דעת יתחילו כבר להתייחס ולומר, בואו ניקח לא רק את הפרטים, את קצה הקרחון שדיברת עליו, את השחיטה ואת המצבה של, המצבו של העוף המסוים בשעת השחיטה, אלא צריך לראות את התמונה כולה. אבל עדיין יש ביהדות, יש איזושהי מדרגה, יש היררכיה מסוימת בטבע. האדם נמצא במקום גבוה יותר מהצומח ומהחי, ויש איזושהי תחושה שבשיח הזה אנחנו בעצם קצת משליחים מושגים אנושיים על בעלי חיים. נכון. אתה צודק, והרעיון של צער בעלי חיים, או איך אני יודע על צער בעלי חיים, אני לא, צריך לגזור את זה מתוך, להשליך על זה מתוך התפיסה שלי. הנקודה כעיקרון היא, כשהאדם מתעדן, הוא מתענג, ולא יכול לסבול טמפרטורה גבוהה, הוא צריך מזגן, והוא צריך מרחב, והוא לא יכול לסבול הרבה רעש וצפיפות וכן הלאה, אז הוא מתרחק, ואז הוא אומר, בעצם לא אכפת לו מה שקורה עם שאר העולם. אז ההתקדמות האנושית שהיא מצוינת, גרמה להתעלמות ולניתוק מן העולם, מעולם החי, מעולם הצומח, מכדור הארץ. והאסון הגדול, לדעתי, הוא היעדר המודעות. אחרי שיש מודעות ואנשים מחליטים בשיקול
חייו של מי עדיפים, חיי האדם או חיי הבהמה, זה כבר העניין של היררכיה שדיברת עליה. אבל ההתעלמות היא לא, ההיררכיה היא תירוץ מאוד מאוד גרוע להתעלמות. איך אתה מתייחס לנקודה הזאת? ראשית כל, לא משנה, גם אם אתה מאמין באיזושהי היררכיה או לא מאמין באיזושהי היררכיה, עדיין זה פסול להתעלל בעלי חיים, ודאי שהתורה פוסלת את זה. גם אם אני רואה את הכלב שלי, למשל, כיצור שהוא נחות מני, אני באופן אישי לא, אבל גם אם נגיד אתה רואה, זה לא משהו מותח להתעלל בו. אלה שני דברים שונים לגמרי. לא, אנחנו מפרידים גם, דיברנו. יש מצווה, יש של צער בעלי חיים, ואנחנו מדברים על המקום הזה שבו, כאילו, כן, אנחנו מצווים לאכול את בעלי חיים, בסופו של דבר, כאילו, זה... אנחנו לא מצווים לאכול אותם. אנחנו יכולים, לפי התורה, לפי הפרשנות המקובלת, לבחור לאכול אותם. זה בהחלט, אבל זה לא מצווה. אתה לא חייב. אתה יכול לבחור במשהו שהוא הרבה יותר חמלתי. אנחנו מדברים פה על המקום הרגשי, כאילו אתה הרי עם כל הצער שאתה חש כלפי בעלי חיים, אתה לא באמת יודע איך הם מרגישים. אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, מתוך העיניים שלי ופרספקטיבה שלי, כאילו, פה בוא תנסה להתייחס לזה מהנקודה הזאת. אני לא יודע גם איך אתה מרגיש. אני משער את זה. פילוסופים גדולים דנו יש לנו את היכולת, עדיין יש לנו את הוורבליות הזאת. גם לבעלי חיים יש וורבליות. אנחנו שומעים זעקה של פרה, ואנחנו יודעים מתוך זה שגם אנחנו יונקים, וגם אנחנו יודעים איך נשמע את זעקה, זה משהו אבולוציוני בסיסי, אנחנו יודעים שהיא סובלת. אנחנו יודעים את זה. עכשיו, המדע התקדם, והמדע יודע להגיד לנו היום שבעלי החיים, אלה שאנחנו גדלים למזון, האפרוחים, העגלים, הטלאים, אנחנו יודעים שהם סובלים, סובלים מבחינות מסוימות באופן מאוד דומה לאיך שאנחנו סובלים. הם לא צריכים להיות שווים לנו או בהכרח בדיוק כמונו בשביל לסבול. יש להם רגשות. איך היית מגיב לזה, הרב רפפורט? אני מסכים שבהחלט יכול להיות שבעלי החיים סובלים, אני לא יודע אם סובלים כמונו. הפירוש של סבל בתפיסה הפסיכולוגית, אני לא בטוח שזה אותו דבר, אבל בהחלט ייתכן. וברור להשלים עם סבל של בעלי חיים, של יצורים, שנתונים לשליטתנו, להשלים עם הרס ועם השחתה, זה דבר שלא נכון. אז יש פה שאלת יסוד, כאילו איך התורה בעצם בכלל נתנה לנו, אפשרה לנו לאכול אותם? התורה אפשרה לנו לאכול אותם מכיוון שבטבע בעצמו, גם כן בעלי חיים אוכלים בעלי חיים אחרים. והתורה אומרת, כי תאווה נפשך לאכול בשר, וזבחת מבקרך ומצונך, כאשר ציוויתיך, הבקר שלך והצון שלך. נכון, אתה מגדל בקר וצון כדי לאכול, הדבר הזה הוא בסדר, והדבר הזה הוא לא בהכרח כרוך בסבל. השחיטה לא בהכרח כרוכה בסבל, גידול בעלי חיים לא בהכרח כרוך בסבל. והחיים האנושיים לא נקיים מסבל. אז באיזשהו מקום יש כאן חברה ש... אני כן חושב שיש בה היררכיה ויש צרך, ואפשר לראות את בעלי החיים כיצורים שאמורים לספק את מזונותיו של האדם. אבל, וגם קורבנות כאשר יבנה בית המקדש, הדבר הזה לא מפריע לי, כל הרעיון של קורבן, דבר נכון ודבר שצריך, אנחנו מייחלים שיהיה, כי הוא נכון. הבעיה כאן היא בעצם הבעיה של ההתעללות והניתוק. אנחנו בעצם כבר שואלים את עצמנו שאלה, שאלת יסוד. האם הביצים שאנחנו צורכים, האם הבשר שאנחנו אוכלים, בתוך הקונטקסט הזה שאתה מדבר עליו, האם הוא כשר? אני לא רק שואל אותך, לא כפוסק הלכתי, אלא קודם כל כרעיון מוסרי בכלל, שאני כיהודי מאמין, צריך להתמודד איתו. אז אני אקח דוגמה מן הביצים. כאשר מדברים על הכשרות במעגל הקטן של השחיטה והטריפות, אז יש מי שבודק את הסכין, ויש מי שבודק את הפתם שמגיע לשחיטה, שהוא לא טריפה. למרות שזו בדיקה מאוד בעייתית לפי דעתי לאור תנאי החיים שלו, אבל זאת שאלה אחרת, זאת שאלה הלכתית שצריך לדון בה. אבל את האימהות של הביצים, את המטילות של הביצים, אף אחד לא בודק, אף אחד לא מכיר אותם. מחשמלים אותם כעבור שנתיים ללידתם, וזהו, ונפטרים מהם. גם הם לא חיות, לא נוצרות באופן טבעי ולא גדלות באופן טבעי, וסובלים מתנאים גרועים מאוד, ואף אחד לא יודע אם הן כשרות או לא. מדוע? שוב הניתוק. כשאתה רואה ביצה, אתה מנותק מן התרנגולת שהטילה אותה, אתה לא רואה את התרנגולת, אתה רואה את הביצה. זה בעצם מה שאתה חושב, יש לנו היום, רונן, זאת אומרת, המרחק הזה מהמוצר כאילו גורם להקהות חושים הזאת? בהחלט, אני מבטיח לך טל וגם לצופים בבית, שאם היו צריכים בעצמם ללכת ולגרור את הטלה לשחיטה, כמו שאני עשיתי כשעבדתי בתחקירן, אגב, בית המטבחיים הכי גדול בישראל, לגרור אותו לשחיטה, להחטיף לו את המכות שבני המיעוטים נאלצים לתת להם בשביל להביא אותם עד למקום שהם צריכים להביא אותם, או לגדל את התרנגולות שמטילות הביצים, שלשטח שיש לכל תרנגולת בכלוב זה פחות מדף נייר A4, פחות מזה. זה השטח שיש לה. אם היינו צריכים לעשות זה בידיים שלנו,
אף אחד לא יאכל את המוצרים האלה. זה לא שזה איזה חבורת טבעונים הזויים שיש להם את הערכים האלה. לא לזרוק אפרוחים לבלנדר, שזה מה שעושים בתעשיית הביצים, כל הזכרים לבלנדר. וגם בבשר עושים את זה לפגומים. השמדה של אפרוחים פגומים כביכול, שהרגל קצת מעוותת, שניצו עם הלל האפרוח, זה לא איזה משהו שאני מרגיש שזה רק ערכים שלי או של הרב רפופורט או של אחרים. זה משהו שכל הציבור לא מסכים איתו, אבל הניתוק הזה מאפשר לאנשים להמשיך לשלם עבור דברים שהם בחיים לא היו עושים בידיים שלהם, בחיים הם לא היו עושים את זה. אז יש לנו פה איזו סיטואציה מאוד מעניינת של שתי השקפות עולם, שיכול להיות שסביב נושאים אחרים כאילו המרחק ביניכם יהיה גדול, אבל דווקא פה מצאתם איזשהו מחנה משותף, ואני עכשיו רוצה לדבר על מה שנקרא על המייסה, איך אנחנו עכשיו עוזרים לעולם הזה להיות עולם טוב יותר, עולם מוסרי יותר. העצה הראשונה, קודם כל, לבוא ולראות את התמונות, ולבוא לבקר בבתי חרושת, וקודם כל לראות. דבר ראשון, להבין מה שקורה, זה א'. עכשיו צריך למצוא פתרון. פתרון הוא לא פתרון של התחכמות, מכיוון שאין פה רק בעיה, אתה יודע, בוא נגדיר דברים אחרת ואז הכל יהיה בסדר. אלא פתרון צריך להיות פתרון יסודי, לעוצמה של החוויה, לראות את מה שקורה לבעלי החיים שאנחנו אוכלים, אני חושב שהיא מספיק גדולה כדי שנהיה מוכנים לתהליך של שינוי. רונן. תראה, אני מסכים, הרב רפופורט, שקודם כל צריך להכיר בבעיה. כשאני, לפני 10 שנים, אני 10 שנים לא אוכל לא בשר, לא ביצים, לא חלב, לא דגים. כשהסתכלתי על הבעיה הזו והתחלתי לבקר גם במשקים, דבר ראשון אמרתי לעצמי, בוא נגדיר מה זה. הדבר הזה הוא פשע מוסרי. פשע מוסרי מהמדרגה הראשונה, כי ב3 השנים הקרובות הולכים להתעלל בארץ במיליארד בעלי חיים רק בשביל לגדל אותם. אני דווקא מרגיש שיש פה משהו, סליחה, למרות כל התיאורים המזווים, משהו מאוד אופטימי, כי אני חושב ששתי קצוות פה מצאו איזושהי נקודה, ומנסים גם לתרגם את זה למשהו מעשי. תודה רבה, הרב רפופורט. תודה רבה, רונן בר. אני מקווה מאוד שהשיח הזה ימשיך ויגדל. כל טוב.